אני מלווה פה את הפרויקט ממתי שהקימו אותו, במסגרת שירות אזרחי. יש ילדים שבאו, ההורים היו מיואשים מהצוות החינוכי, כל מיני תופעות, אפילו דברים קשים של דיכאון, מחלות נפשיות, חרדות למיניהם, כל הדברים האלו שילדים פשוט עושים פה תהליך, מתגברים, מצליחים להביא את החיים שלהם, לנתב אותם למקום מדהים. מנשה גולדיס הוא אחד מהחלוצים המיוחדים במגזר הזה שהחליט לאור הידע שלו והניסיון שהיה לו קודם, שחשוב מאוד שילדים במגזר החרדי יקבלו טיפולים שכאלה. הוא בחור חם, הוא בחור קשוב, הוא אדם שמבין לליבו של הילד, הוא מתאים את הטיפול לצרכים האישיים של כל הילדים עצמם. למקום הזה הגעתי בתור, לא בתור רוכב מקצועי, בתור רוכב של השטחים. פה למדתי קצת יותר, למדתי לטפל בסוסים בצורה יותר בטיחותית, יותר עדינה. למדתי לרכב כמו שצריך בצורה בטיחותית. מנשה מחובר מאוד לתפקיד שהוא עושה, למקום שהוא עושה, לילדים, לבעלי החיים, לסוסים שבעצם אותם הוא מטפל ומטפל בהם מדי יום. מנשה גולדיס עושה עבודת קודש עם ילדים פה בכפר, שהוא מקדם אותם מבחינה רגשית, מבחינה חברתית, והם התפתחו והתקדמו ונהפכו כמעט לאחד האדם בחברה כילדים נורמטיביים. אני רואה פידבקים שבאים מהורים, ילדים, זה הדבר שנותן לי את הכל. אני לא צריך יותר מזה כלום.